פרוגרמינג מתמחה בעיקר בפיתוח פתרונות עזר לאנשים בעלי צרכים מיוחדים ובמתן פתרונות תוכנה בשיטת אאוטסורסינג. NL פרוגרמינג חרתה על דגלה מתן הזדמנות שווה לכל איש מקצוע. אנו מקפידים לשלב אנשים בעלי צרכים מיוחדים בצוותים השונים. השילוב הזה והרוח המפעמת בקרבם של אנשי מקצוע בעלי צרכים מיוחדים הם אלה שהעמידו חברה בעלת מאפיינים ייחודיים ועוצמתיים. נכון מאוד, זה בדיוק הסיפור, ואני חייב להגיד לך שהמעסיקים מאושרים. למשל הייתי עכשיו במרכז חיוג קול סנטר, שהוקם שכולו מעסיק אנשים עם לקויות ונכויות. הם עובדים למשל לחברת פלאפון, ופלאפון אומרים, זה יותר טוב לי מהסטודנט, שכל חצי שנה מתחלף, נוסע לדרום אמריקה, אני צריך להכשיר אותו מחדש. יש לי עובדים קבועים שעובדים במשמרות, ובאים ואוהבים את העבודה וגאים בזה. מוצר הדגל שלנו הוא ערכת פתרונות טכנולוגיים אשר תסייע לאנשים בעלי צרכים מיוחדים אל מול המחשב. אנו מציעים לכם win-win situation, תחושת שליחות אמיתית, ואפשרות לקחת חלק בדבר הגדול הבא. I just wanna feel real love, feel the home that I live.